מי מפקיר אתכם לרעידות אדמה? כמה מרוויחות עליכם חברות הביטוח? איזה זבל מכניסים לכם לאוכל? ולמה האינטרנט המהיר שלכם לא באמת מהיר? אדוני? אדוני? בקרוב, הם חוזרים כדי לעזור לכם. אנחנו רוצים להביא לשינוי. העונה החדשה של אורלי וגיא מתחילה במבצע הגדול במדינה. יש כספים שלא נמצא להם דורש. אורלי וגיא בעקבות האוצר העבוד. זה כל האוצר של משקי הבית הישראלים. לאן נעלמו 15 מיליארד שקלים? 15 מיליארד שקלים מכספי החסכונות שלכם. אורלי וגיא בעם חוזרים בעונה חדשה בקרוב.